אנחנו לא יכולים לעשות את הכל, גם לשמור על צה״ל שלא יפסיק את המלחמה, גם לטפל בדיפלומטיה, גם להביא כל מיני רעיונות, גם לשמור בשבעה באוקטובר כאשר בשש וחצי, רבע לשבע הבוקר כבר היה הכל ברור וקיימנו מפגש למחרת, תראו את זה בערוץ ההרצאות, שעה וחצי, בשמונה באוקטובר, כאשר במפגש הזה, לתדהמתכם ולתדהמת כולם, לנו כבר הכל היה ברור. לאחרים זה לקח חודש להבין את המחדל המדהים הזה. אבל אצלנו כבר הכל היה ברור, כי כך הם הדברים. טוב, אני סיימתי עם השאלות, אנחנו רוצים להתחיל את המפגש שלנו, ואני רוצה קצת להראות לכם, כיצד מה שמתרחש כאן, כאן לא נולד בוואקום. לא סתם דיברתי על ביידן ועל הנסיגה החפוזה מאפגניסטן, כאשר הדיקטטורים ראו. לא סתם דיברנו על המצב בארצות הברית, הכל הוא בעצם אפקט דומינו מצטבר כמו שאתם רואים כאן. אבן מפילה אבן. אם זה אפגניסטן שדאעש שם עשה צחוק מהאמריקאים, שברחו מאפגניסטן, ומי שבורח מטרור אסלאמי, הטרור האסלאמי רודף אחריו. זה הוביל לרוסיה ולאוקראינה. אין ספק. שכאשר פוטין ראה שהאמריקאים בממשל הזה בורחים, נולדו לו רעיונות לפלוש לאוקראינה. תראו בבקשה סרטון, ערוץ ההרצאות עוד לא קם, זה הערוץ שמציין עכשיו שנה, ואנחנו מתחילים את המפגש הראשון של השנה השנייה, שנת 2024. אז תסתכלו בבקשה ביוטיוב בסרטון שעשיתי עוד לפני ערוץ ההרצאות. שם ניתחתי את הנסיגה מאפגניסטן ואמרתי כל הדיקטטורים עוקבים והם מבינים שארצות הברית חלשה וזה משחק הכוח ברגע שרואים שהשוטר כן השוטר של העולם נחלש והולך הצידה הם נכנסים וזה בדיוק מה שפוטין עשה אם אני חוזר רגע עוד פעם אל אבני הדומינו האלה אתם רואים את אפגניסטן שמולידה את רוסיה ואוקראינה שמולידה את איראן ואת ההתעצמות שלה עכשיו אנחנו מבינים שלאיראן לא הייתה שום כוונה להגיע לעסקת גרעין דרך אגב בג'י פלנט ובמאמרים ובהרצאות אמרתי את זה, איראן לא רוצה להגיע לעסקת גרים, היא יצרה תנאים בדיוק כמו חמאס עכשיו ונדבר על זה בהמשך המפגש, יש לנו שעה וחצי, היא יצרה תנאים בלתי אפשריים מבחינת ארצות הברית והמערב, כשהשיטה הייתה שיטת מצליח, ואלה המילים שאמרתי, אם המערב ישתגע ויקבל את התנאים יאללה, ואם לא אז אנחנו בכלל לא מעוניינים, ואיראן חיזקה את עצמה כי ממשל ביידן, איך שהוא נכנס, ריכך את העמדה של הנשיא טראמפ הקודם. הכיר, הוריד את החות'ים מרשימת ארגוני הטרור. בבקשה, תחזירו אותם עכשיו, למה לא? אתם עוד רוצים לשמור את איראן למשא ומתן על הגרעין, אנחנו מבינים. אה, הס... הסכים ממשל ביידן להסיר את הסנקציות העולמיות על מכירת נשק מאיראן ולאיראן, וגרם לאסון לאוקראינה. האלה היו סנקציות במועצת הביטחון, שרק וטו אמריקאי מנע את פסילתן וממשל ביידן הסיר את הווטו. ועכשיו אי אפשר להחזיר את הסנקציות האלה, כי סין ורוסיה הטילו וטו. אלה דברים שהדהימו אותנו בראשית הממשל הזה, והנה עכשיו התוצאות בהתאם. אוקראינה מדממת, מיד נראה בכמה מילים, איראן התחזקה, כל האויבים הסונים שלה נעלמו, ולכן היא חיזקה את הפרוקסים שלה, את חמאס, את החות'ים, את חיזבאללה, את המיליציות השיעית בעיראק ובסוריה ובעוד מקומות וגורמים, לבנון והקשרים ביניהם. והנה אנחנו עכשיו ספגנו את אפקט הדומינו הזה גם אצלנו, מפני שפעם דיברנו על וילה בתוך המזרח התיכון, היום התברר שאנחנו בסך הכל קרא וילה, לא יותר מזה, והזנחנו את הנושא הזה. ואיראן ניצלה אותו היטב. תראו, הממשל האמריקאי נחלש בגלל זעזועים פנימיים, פנימיים וחיצוניים גדולים מאוד, וזה לא רק מדיניות החוץ שביידן הולך לבחירות עוד עשרה, אחת עשרה חודשים, ללא שום הישג. לא רק זה. ודיברנו במפגשים קודמים גם על הרצון שלו להגיע אצלנו לאיזה הסכם שלום עם סעודיה ומדינה, נרניה, מה אתם יודעים. אין הישגים, המלחמה הזאת בעזה תימשך עוד שנה, זה כבר ביום שאחרי ביידן. מי שמדבר על היום שאחרי, נשאר ביום שלפני, השבעה באוקטובר. אין הישגים, אבל דעת הקהל בארצות הברית לא מתייחסת בכלל לנושא החוץ, זה לא מעניין אותם. היא מתייחסת למצב הפנימי בארצות הברית, כאשר הביטו בגרף הזה, שפרסם אילון מאסק המיליארדר בערוץ ה... טוויטר ה-X או איך שזה נקרא שלו כאשר הוא בעצם מראה גרף מדהים כיצד ההגירה באדום הלא חוקית לארצות הברית עברה את הילודה בארצות הברית ואתם רואים בצד שמאל את התקופה של הנסיג הקודם טראמפ כאשר ההגירה הייתה נמוכה והילודה בארצות הברית הייתה גבוהה יחסית ואנחנו רואים שהילודה נותרה באותה רמה אגב הילודה שלילית הייתה ונשארה אבל ההגירה עברה אותה במילים אחרות נכנסים היום לארצות הברית יותר אנשים באופן לא חוקי משנולדים בארצות הברית זה קריסה של תרבות זה אסון הם לא יודעים מי אלה שנכנסו רשמית עוד מעט שבעה מיליון נכנסו מאז תקופת ביידן ואני מניח שהם יעגלו את זה לשמונה מיליון עד שהוא יסיים. זאת כבר ציוויליזציה. מגיעים דרך הגבול הדרומי לא רק היספנים, גם מוסלמים וגם אוקראינים וגם רוסים וגם סינים וגם סורים. הם מגיעים למקסיקו ומשם חוצים את הנהר או בראבו וכל האזור והם אמריקאים. ברגע שנכנסו לא מגרשים. מה יהיה גורלם של יהודי ארצות הברית כאשר הם נשטפים עכשיו באוקיינוס של מוסלמים והיום ללכת בניו יורק זה כבר מסוכן בוודאי ליהודים אה כשאני דיברתי על זה לפני שנים הם צחקו הם לא צוחקים יהודי צרפת שדיברתי בשנת אלפיים צחקו הם כבר בוכים רק האופציה הישראלית נשארה אז זה הגרף המדהים שמסביר לכם שארצות הברית איבדה שליטה על גורלה, על הגבול שלה, הם לא יודעים את מי מתמכניסים, כנופיות, סמים, פשע, טרור. היום. הגורמים האחרים, סין, ומיד נראה את זה, צפון קוריאה, איראן, לא רוצים להגיע ליום שאחרי ביידן. ולכן יש סיכוי גבוה שהם יבצעו את זממם עכשיו, בפחות משנה שנשארה. כי הם יודעים שממשל ביידן לא יעשה כמעט כלום. אז אם זה לפלוש לטיוואן, אם זה להשמיד את דרום קוריאה, אם זה לעשות דברים איומים מבחינת איראן, אם זה החות'ים, כל אחד יש לו את החישובים שלו, כי הם יודעים שהממשל האמריקאי חלש. אז לרוסים הם מאמינים שהם יגיעו לדיל עם טראמפ, האחרים רוצים לעשות את זה עכשיו. כלומר, שנת 2024, אנחנו להערכתי בחודשים הבאים נראה זעזועים בינלאומיים גדולים, שאנחנו חלק מהם. ומודיעין טוב היה מבין את הגיאופוליטיקה הזאת, ויודע שאנחנו צריכים להיות עכשיו דרוכים וערוכים פי כמה ממה שהיינו, כי הממשל האמריקאי חלש, איננו נותן גיבוי. מטראמפ הם פחדו. והראיה, ב-2014 פוטין נכנס לאוקראינה בתקופת אובמה, כשטראמפ הגיע הוא נעצר, וכשטראמפ הלך הוא פלש שוב. כי דיקטטורים מפחדים מדיקטטורים חזקים מהם. הבריון מפחד רק מהבריון החזק ממנו.